בסרטון של היום חברים אנחנו הולכים לשחק עם המשתמש הכי טוב בארץ. כן, זה לא קליק בייט, יש לי את המשתמש הכי טוב בארץ. תודה רבה לגיא המלך שנתן לי אותו. תנו בלייק, תירשמו לערוץ, תפעילו את כפתור הפעמון, ויאללה חברים, בוא נתחיל. אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש בערוץ שלי. 5 מיליון קוינס בצד, אני אראה לכם את הקבוצה, תבינו כמה קוינס יש בצד ותראו את הקבוצה שהולכת להיות פה. באמת קבוצה מטורפת. נתחיל מהשוער, נמשיך לבלמים, למגנים, לקשרים, ואחרי זה נגיע לחלוצים שלנו. יאללה חברים, בוא נתחיל. אז השחקן הראשון בקבוצה הזו זה כמובן הולך להיות השוער, והשוער שלנו זה יאשין. אני יכול לשים איזה שוער שאני רוצה, תרשמו לי למטה איזה שחקן שאתם רוצים שאני אנסה, אני אנסה, תרשמו לי למטה. יאשין שוער מצוין, הוא סבבה, אני מעדיף את ואן דר סאר, אבל זה מה שגיא רוצה. ובואו נעבור לעמדה הבאה. אז בואו נלך למגן ימין. מגן ימין שלנו הולך להיות קפו. יכלתי להביא קפיטה, אבל יאללה, קפו גם בסדר גמור, ממש ממש טוב. וורקרי טיפה בעייתי, לא שיחקתי איתו כל כך הרבה משחקים כדי לדעת כמה הוא טוב או אם הוא ברמה של קפיטה, אבל בסרטון שלנו אנחנו נשחק כמה משחקים ואני אראה מי טוב יותר, מי טוב פחות, מה הייתי משנה פה. יאללה, מגן שמאלי. מגן שמאלי אנחנו נלך לאלפונסו דייוויס. קלף חדש שיצא לו, אפשר פה גם תאו הרננדז, אבל כרגע זה הולך להיות אלפונסו עד קלפי הטוטי. שיצא הטוטי אנחנו נשנה פה כמה שחקנים בקבוצה, אבל כרגע זה הולך להיות אלפונסו. ובואו נעבור לצמד בלמים שלנו. צמד הבלמים שלנו, בואו נלך על הבלם הראשון. הבלם הראשון הולך להיות מרקיניוס. ליגת אלופות שלדעתי זה אחד הבלמים, אם לא הבלם הכי טוב במשחק. אני ממש אוהב את איך שהוא עומד, איך שהוא זז, בלם מפחיד, ממש ממש טוב, יציב. בואו נלך לבלם שלידו. הבלם שלידו הולך להיות מי אם לא מלדיני הגדול. וואלה, מלדיני הזה מטורף, בלם טוב. למרות שהשנה לעומת פעם, לדעתי הוא פחות טוב. האנימציה שלו משהו השנה פחות טוב, הוא סבבה. ברור שהוא בלם אחד הטובים אם לא הכי טוב, אבל שנה שעברה יותר אהבתי לשחק טוב בתור אחד שממש אוהב את מלדיני. יאללה, ובואו נעבור לקשרים. אז קשר ראשון, זה הולך להיות קשר באמצע וזה הולך להיות חולית. יש משהו להגיד על חולית? יש משהו להעיר בכלל על חולית? שחקן מטורף, 4 סקיל מוב, 5 וויק פוט. אין אף שחקן בקישור שמאיים כמו חולית. אין שום שחקן כזה בכל המשחק הזה אף פעם שכל כך דומיננטי כמו רוד חולית. באמת אין, פשוט אין. ובואו נלך לבחור שמשלים אותו, כי זה תמיד בא ביחד, חולית. והשחקן הבא שמשלים אותו כמובן זה הולך להיות השחקן הזה. השחקן הבא שמשלים אותו זה ויירה מידל ולא הבייבי קלאף. קשר אחורי הכי טוב במשחק, עם כל הכבוד לקנטה ולכל החברים, תמיד ויירה, תמיד הוא הכי טוב. אלא אם כן יצא בטוטי איזה שחקן הברקה עליו, אבל בדרך כלל ויירה וחולית באים ביחד, זה לא הולך בנפרד, תמיד זה מתאים ככה. חולית, ויירה, ותראו את כל ההגנה שלנו, זה נראה מטורף לגמרי. ויאללה, בואו נתחיל עם שחקני ההתקפה. אז ה-LW שלנו הולך להיות מנינו ניי, ניימר המטורף הזה, ניימר אינפורם, 5-5, קלף מטורף. הבדל גדול מהרגיל, תדעו לכם, אם יש לכם את הכסף, תביאו את ניימר אינפורם, כי יש הבדל טוב בינו לבין הרגיל. ובואו נלך לשותף שלו באגף ימין. צד ימין, בואו נראה מי יש לנו פה בצד ימין. צד ימין כמובן זוכה כדור הזהב מספר 7 שלו, ליאונל אנדרס מסי, הולך להיות בצד ימין אינפורם. וואלה, זה אחד השחקנים שהכי הייתי רוצה לקבל אותם אדום, נראה מטורף, נראה ממש ממש מבטיח. ובואו נלך לחלוצים שלנו. אז החלוץ הראשון שלנו בקבוצה הזאת הולך להיות קיליאן אמבפה. קיליאן אמבפה אינפורם, אולי הקלף הכי טוב במשחק חוץ מהשחקן הבא שהולך להיות הקלף ההתקפי הכי טוב, קלף מטורף. יש אותו כמובן אדום, אני יודע בדיוק איך הקלף הזה, מה טוב בו, מה פחות טוב בו, קלף לא יאומן, אנחנו הולכים כל כך ליהנות במשחקים איתו. ובואו נלך לשחקן האחרון בקבוצה הזאת. טוב, אז בואו נשלים את זה בצורה הכי יפה שיש. שחקן האחרון של הקבוצה הזאת, מי אם לא הבחור הזה, צריך להגיד עליו בכלל משהו, R9, אחד השחקנים, אם לא השחקן הכי טוב במשחק. 11 מיליון, הוא כל כך יקר, הוא כל כך טוב השנה, קבוצה מטורפת והכי מצחיק בכל הקבוצה הזאת. באמת, לסגור את הבסטה כמו שאומרים, שיש לי בחילופים את יואן קרויף, 91, לא יאומן, באמת קבוצה מטורף, נחמדה. בטח רואה את הקבוצה שלי, הוא לא מבין מה קורה פה. לא, עכשיו אנחנו נפקיע בקרן, אבל חבל כאילו שעשיתי את כל זה. לא מאמין, חולית, וואו. ענין! אוי, זה קל. חולית, הנה, אמבפה, וואו.
איזה קל זה. תראו איזה טעויות, שיהיה בריא. וואו, וואו, תראו את ארנאי! זה כבר שלוש, יאללה, החוצה, משחק הבא. יאללה, משחק הבא. איזה קבוצות, וואללה, מסכן. פשוט מסכן. ביאטה מול... איזה מצחיק זה. וואו, איזה קל זה. איזה קל זה, אני אפילו לא לוחץ על הסטיק של המהירות בחיי. יואו. יואו. דקה שבע. בטח, וואו, החוצה, החוצה. זה קל מדי, יאללה, הלאה, הלאה. תודה רבה. למה שלא תצא? נראה מי הבא בתור. קבוצת אובג'קטיב, יואו, איזה סטלבט. איזה סטלבט. איזה גול, איזה גול, הוא לא שחקן רע. לא שחקן רע יחסית לקבוצה, לא שחקן רע בכלל. מאוד מפתיע. ניימר עם נגיחה בטיימשוט אדום, לא יודע איך זה נכנס. איזה סטלבט. קיקוף טוב, טעות שלי, קיקוף טוב. הייתי חייב להוציא מזה אותו. איך אני נבדל? אין כלי... לא נבדל. וואו, צ'ונג צמד, איזה סיומות גם יש לו, אה? יופי קרויף, יופי קרויף. שבזה הכנסתי אותך. יאללה, ביי, ביי, ביי. יאללה, עוד משחק. יואו, זה קבוצות רעות. כואב לי הלב. וואו, עוד לא התחיל המשחק. עוד לא התחלנו. וואו, זה כדור של מסי. וואו, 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 החוצה. איזה קליל! אז זה הסרטון שלנו להיום, באמת קבוצה מטורפת, אני ממש מחכה לטוטי. תודה רבה לכל מי שמשתף, תומך ועושה הכל, נתראה בסרטונים הבאים ובלייבים הבאים. יאללה ביי.